אתה מצלם? לא, לא. תצלם, אז יש לי רעיון, רגע, אפשר לעשות כזה דבר. רפי, יש לו רעיונות מעולים כרגע. תמונות חיינו. אלבום שני. יש לנו דיסק חדש. דיסק חדש. דיסק חדש, כמו להתחתן פעם שנייה עם אותה אישה. זה אהבה גדולה. ואת אמרת לי, תקשיבי לקצב הלב, ואז תוכלי לנשום וגם לחלום רחוק. מרגישים שאנחנו כלהקה ממש התגבשנו, וקורה פה דבר מופלא. לא כל יום קורה דבר כזה. להקשיב ללב. שלום לכם, שירים מעולים. אני בתור המבוגר האחראי דואג שזה יהיה בקצב, שזה יישמע טוב. כל אחד והעבודה שלו, שלכם, לעשות שייר, לעשות לייק, להביא את החברים, ושניפגש בבחורה. זה מאוד מאוד חשוב לנו לעשות לכם את המוצר הכי טוב, את השירים הכי יפים. תהיו איתנו לאורך כל הדרך, כמו שהייתם איתנו בדיסק הקודם. עם המשפחה שלנו. המשפחה שלנו. תצטרפו, ומי שעוד לא במשפחה, מצטרף. מרחיבים את המשפחה. תהנו מזה, זה מתנה בשבילכם. אז קדימה.